ברעשנים, כתבה ריקי זקן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים. ריש ריש רוש ברעשן, רעשנים בכל הגן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים. ריש ריש רוש ברעשן, רעשנים בכל הגן. מי שמח לו היום? מרעיש בכל מקום. ריש ריש רוש הרעשן, רעשנים בכל הגן. רעשנים עולים עולים, מתגלגלים בחג פורים.